אז למה לי בעצם פריימריז? כי שם היא קבעה גורל הרשימה שרוב הסיכויים תוביל את המדינה. כי שם באמת כל קול משפיע. כי מאבק על פני הליכוד הוא מאבק על פני המדינה. הבחירות הכלליות חשובות, אך הפנימיות עוד יותר. אפשר להישאר אדישים ורדומים. ולגלות שהאדישות תתנפץ לנו בפנים. בפקקים, בצמתים, הפיגועים. ובהרס, חסר תכלית של יישובים. בואו להצביע בפריימריז, בואו לקבוע את גורל האזור שלנו. בואו לבחור בחברי כנסת שידאגו להתיישבות. ולנו, תושבי ציר 60. מתפקדות ומתפקדים יקרים, בשם תנועת ציר 60 בליכוד, אנו קוראים לכם לבואו להצביע בפריימריז הקרוב. אסור להיות אדישים. ביום שלישי הקרוב קובעים את עתיד ההתיישבות. בואו להצביע. לבוא ולהצביע בפריימריז הקרוב.